תסתכלו עליו. רואים? אני רגע הולך לעשות משהו. רוצים לדעת? יש בעצם איכשהו שברי הוא בעצם יהיה אחד מאלו הטובים ביותר בברול סטארס. ואני יודע מה יהיה המשחק האחרון בברול סטארס. זה יהיה עם קרו, אדגר ובאביל. מוזר. רגע, לא יצא להם בטל פאס. לכולם יצא בטל פאס. בסוף יהיה לנו את הבטל פאס. מוכן. ואני יודע משהו. בתוך לב יש משהו קטן ומשהו גדול עם מיסטר פי. אתם יכולים ללכת עם פיט, אבל זה לא יעזור. תסתכלו אפילו בעצמכם שזה לא עוזר יותר מכל נקפו בפח. תסתכלו. מצוין? עכשיו הולכים לשחק ברול סטארס. ממשיכים. תמות לעשות קצת מרו. לא. לא. זה קצת קשה. לא, זה יוצא. פרנק. היי. אני מציעה להשתמש בפרנק. אולי רעיון לא... אני עוד מעט. זה היה גרוע. צריכים רגע דרך. פשוט זה משהו קטן. פשוט. בואו נעשה משחק מחדש. אבל הפעם עם דרייקו, או לילי, או מישהו אחר. מי אתם בוחרים? אני אבחר. דוגמה, אני בוחר עכשיו. אני מחכה את כל מי שמנצח אותי. ויצא להם את אותו דמות. אולי. אני יכול לנצח. אבל איך? יכולים לעשות דברים. אבל להרוג? הנה, הגעתי. תסתכלו. אני מביס שנייה קטנה טובה. לא.
תסתכלו. אתם מכירים את השיר הזה? הנה, שיר הנפלוץ. זה פוקימון, אבל מפלוץ. זה הקולות שאני עושה. סליחה. אני עושה פשוט פוקימון. אני הולך לשחק טוב. אני אומר. לשחק טוב, הכל טוב. פיקה פיקצ'ו, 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 פיקצ'ו. לא, הם מנצחים. טוב, כבר ניצחו. סליחה. זה לא היה אמיתי. רואים, ניצחתי. בואו ננצח עוד קצת. צריכים לנצח את ניטה, נוטי. מצחיק. מאוד. באמת. אני לא צוחק, זה מצחיק. את אבא של ניטה. הנה, ניטה. ככה אני אומר ניטה. ניטאי. You're my juice ball, Captain. You're my juice ball, Captain. קפטן הזה הוא אחלה של ג'וס בול. איך שלא קוראים לדבר הזה, זה ג'וס בול. ככה אני קורא לזה, ג'וס בול. תעזרו לי, פליז. תעזרו לי. הנה. טוב יותר. תסתכלו עד סוף החיים. ביי. אתם הולכים לראות אותי בפעם הבאה בסרטון.